אז מה קורה מודים חמודים שלי? קצת צרוד שלי. אז היום אנחנו הולכים לעשות סרטון חדש של רוב הסרטונים שלי שאני סתם מנסה, לא סתם, אני מנסה מאוד להשקיע כאילו כמה שאני יכול, ואני די מנסה כאן, מנסה סרטונים, מנסה משחקים, זה כל נגיד סטיל בריינרוט מוד ישראלי, או מודד, לא יודע, משהו כזה. או שיודעים מה, אני בטוח שכולכם כבר שיחקתם בזה. ופעם הבאה תבחרו בתגובות איזה בא לכם, איזה משחק בא לכם שאני אלך. ואם אתם רוצים להשתתף איתי בסרטון, תכתבו את השם שלכם, ואני אולי אשאר אתכם. בואו ננסה את המשחק הזה. רגע, זה המשחק שנבחר. אם משהו לא טוב עם המיקרופון, אז אתם יכולים להגיד לי. ככה אני אדע לשפר את המיקרופון. טוב, אז אני... לדברים מיותרים, בואו נתחיל את הסרטון. כבר התחלנו אותו, אז... שחק בו אלא נשמור. הנה, בסדר. לא רגיל, משהו. וואלה, אבל זה אחלה הובי. וואלה, אחלה הובי באמת. כרגע וואלה, כרגע אני אמור לעשות ככה. וואלה, כרגע זה נראה אחלה משחק באמת. יכול להיות שאני גם ממש ימליץ עליו. זה ממש משחק נראה ממש טוב. אני מקווה שלא יטרידו אותי. איפה זה פשוט רע עד עכשיו, מה אני רואה? וואי, כמעט נפלתי, אבל יש כאן דאבל קפיצה, וואלה, הדאבל קפיצה הזאת ממש מצילה את המשחק, כאילו, ממש מצילה אותי כל פעם מחדש.